טוב, האמת שגם לי שזה משהו. נראה לי שהגיע הרגע שלי לעשות משהו שהרבה זמן חיכיתי לו. ידעתי בלב שלי שצריך לקרות, אבל... אני רוצה להקדיש שיר למישהי שכשאני איתה, אז אני הכי טוב שאני יכול להיות. מישהי שבדרך שום דבר לא מובן מאליו, אבל... הבנתי שזה ככה צריך להיות. בשביל דברים טובים צריך לחכות, לא? חכו שנייה. סוף סוף. גילי, זה לא... בשבילי, כן. את בטוחה? זה לא... גילי הרזהב אולי הפסידה בתפקיד ראשי, אבל הרוויחה אהבת אמת. בואי, תסתכלי לי בעיניים. למה? את לא מבינה עדיין תמיד עברתי את אותו סיפור איך שוב איבדתי את מה שרציתי אבל פתאום עכשיו הכל ברור ואני לא מבין איך לא ראיתי כל הזמן הייתי על הדרך אלייך כל הלבבות שנשברו לפנייך לא ידעתי כמה זה קרוב אליי זאת תמיד היית את תמיד היית את כל הפעמים שרק רציתי לזרוח כמה שניסיתי לא יכולתי לברוח לא ידעתי כמה זה קרוב אליי זאת תמיד היית את תמיד בואי, תנגבי את העיניים עוד לא מאוחר מדי עדיין אז נשנה את הסוף של הסיפור אני יודע את כל מה שרציתי כן, פתאום עכשיו הכל ברור ואני לא מבין איך לא ראיתי כל הזמן הייתי על הדרך אלייך כל הלבבות שנשברו לפנייך לא ידעתי כמה זה קרוב אליי זאת תמיד היית את תמיד היית זה הדבר הכי מפעים מרטיט ושווה לב שעשו בשבילי אי פעם את? בשבילה, שיר שלנו? גילי... ממש לא. גילי!